תופס, זאת אומרת, לאור ההסבר, שבעצם ההזדהות נעשית כולה במופשט, אלא אני חושבת שזה לא גשמי. ברגע שאני יודעת להבדיל שזה לא בגשמי אלא במופשט, אני מנטרלת את חלק מהדברים שגורמים לי להזדהות השגויה. לא. סימן שאלה. לא, כי כל מה שאני מזוהה... רק שנייה, אם אני מדברת על חוש מישוש וירטואלי בעצם. הוא לא וירטואלי. בסדר, אבל הוא מופשט כשאני בהזדהות. לא, כי הוא כשאני חולם ואני מזוהה עם מכה שקיבלתי בחלום, זה מוחשי לי לגמרי. רק החושים סגורים. רק יש חמשת החושים, כמו שהם עובדים בחוץ, הם בכלל בעולם המחשבות, בתודעה. זה אומר, אני רואה את המחשבה, אני שומע דיבור פנימי, מנטלי, אני יכול לחוש תחושות במחשבות. הרי במחשבה אני תופס את התחושה שאני מקטלג אותה, נכון? אבל זה מופשט. נכון. אז אני ראיתי, אני שמעתי, אני מיששתי, ואם אני רואה, חושב על איזה אוכל מסוים, ישר יש לי גם חוש טעם של האוכל, מהזיכרון. אבל אם אני לא מבדיל לזה שזה, לא, שזה מופשט ולא גשמי, אומרת, ברגע שאני יודע, אני מבדיל... שזה מופשט. שזה מופשט, וכבר... מוריד חלק מההזדהות? לא. ההזדהות היא רק במופשט. נכון. אז זה לא מוריד חלק מההזדהות, זה מאפשר לי להתחיל. אתה חושב שזה מוחשי, שזה גשמי. אוקיי. ובמופשט, נכון. ואתה רואה את זה כגשמי. אוקיי. זה כיסוי. כשאני רואה, נכון. עכשיו, שזה, אני מבין, זה לא גשמי. זה הכל במופשט, עדיין ההזדהות היא שם. זה לא מוריד מההזדהות. רק מה? עכשיו אני יכול להתמקד על המופשט? זה הסיבה, שם הבלבול? אז עכשיו אני אתחיל להיכנס ולחקור ולהתבונן לתוך ההזדהות עצמה. לראות אם זה אמיתי. לראות... אני לא מנטרל חלק. תראו, אני... הסיבה שאולי לא... שמעת את זה ככה, כי אנחנו בחקירה היא בזמן האחרון זה יותר סביב אני, נכון? זה אומר, זה הכי חוליית קישור. היא הכי מופשטת, זה אומר, אם היא מתפוססת, כל מה שנבנה עליה קורס. עדיין אני לא בטוחה שעם כל ההסבר שעכשיו עבר פה, שאני יודעת איך לגשת ולחקור את זה באופן מוחשי. שווה להקשיב למה שנאמר. זה מוקלט. תדעו לכם שכשחוזרים, כל פעם שאתם מקשיבים, אתם תראו עוד רובד ועוד רובד. ואתם חוזרים, זה במוקלט. אבל איך אני יודע שזה השיעור הזה? יש תאריך, תרשמי לך. כל הקלטה יש תאריך. ואנחנו מחלקים את זה שזה לא יהיה יותר מדי ארוך. אז יש...